לאחר שביארתי בעזרת השם יתברך שגאולתנו שאנו מצפים לה כל כך תהיה לאט לאט ממדרגה למדרגה, נבין מה שהביא החתם סופר בדרשותיו שנתפסו מקרוב, שנראה מדברי הרמב״ם שהתקבצו ישראל תחילה יחדיו לארץ ישראל קודם ביאת המשיח ואף בלי בניין בית המקדש, ורק אחר כך יהיה המשך של הגאולה. וכן מצאתי בספר שבילי אמונה, ספר של נכד רבנו הראש, כתב בשם המדרש שקודם הגאולה התנדבו הרבה מישראל לדור בארץ ישראל ולהתיישב שם מארבע פינות העולם. כאשר התיישבו שם הרבה וירבו להתפלל בהר הקודש, הרבה זה רוב? יכול להיות. אנחנו קוראים לקרובים לרוב עכשיו, ממש על הקצה. וירבו להתפלל בהר הקודש, מעניין הביטוי הזה, מה זה להתפלל בהר הקודש? כאילו בירושלים. ישמע הבורא יתברך ויקרב קץ הגאולה. הגאון הצדיק רבנו רבי הלל מקלמיה, בתשובת בית הלל הביאו, ועל ידי זה התלהב ליבו שם מאוד במכתב אל הגאון רבי זלמן שפיצר מבינה, שידבר עם הברון רוטשילד שיכניס עצמו בזה, ויתמוך זאת בכספו ובזבו. כי לדבר כזה צריך להשאירי עם בני ישראל. כאשר הובא מעשה כזה במדרש, פרשת תולדות, שבימי רבי יהושע בן חנניה, נתן המלך רשות לעלות לארץ ישראל ולבנות בית המקדש, השיב רבי יהושע בן חנניה שני עשירים גדולים מישראל שיתנו הוצאות על זה, הרי צריך להניע תהליך כזה, וכן. והגאון הצדיק כתב לנו, כי מי הוא מישראל עם השם אשר לא יתהווה להיות לו חלק במצווה הזאת, מצווה של הגאולה. טוב, עכשיו שימו לב. לא הבנתי, כן. המשפט שקודם הגאולה התנדבו הרבה מישראל לגור בארץ, סוג של התנדבות כזה? כאילו... מבטלים כל מה שיש לנו ובאים מפה. כן. למה קורה זה להתנדבות? נדבה, כאילו זה חשק הלב. מהלב. למרות כל מה שיש לך בחיים, ביטלת הכל כדי לעלות. גם מלשון לנדב את זה, וגם מלשון התנדבות הלב. שהלב שלו, יש לו חשק לעשות את זה. אבל סליחה, אם זה לא הזמן שהגיעו לו. איך אפשר לחשוב שאני מתנדב לעלות לארץ? אני פשוט טועה. זה מה שהוא אומר, שמהרמב"ם נראה שככה גאולה תהיה. על ידי שאנשים ירצו לשוב, ככה בנו, שכתוב בכוזרי. ככה בנו. פתאום... פתאום זה ברור לנו שצריך ללכת, אבל זה, למרות שזה קשה, למרות הכל. לא, אבל אם היו אומרים לי, טוב, תשמע, תתנדב, לא הזמן הגאולה. אבל אתה, לא הייתי בא לזה, אם זה לא הזמן, לא הייתי בא. לא, זה המצווה לא לפי הזמן. המצווה לי, משהו להצטר לא לפי הזמן. אתה זוכר, ראינו שהכוזרי אמר ש... הגאולה תהיה, האורחיים הקדוש גם אומר את זה בויקרא, גם הכוזרי, כשתהיה התנדבות כזאת בלב. ראינו בתחילת הספר בהסכמה את דברי רבי צבי ירסקלישר והרב גוטמכר שכתבו, שזה הרבי שלמה מקוטנה כתב מה שאני אומר עכשיו, שהוא כתבו שכשרואים את התשוקה הגדולה לעלות, עוד שנתנצץ רוח הגאולה. זאת אומרת, הגאולה זה בפנים, זה בלב של האנשים. איך אנחנו יודעים שזה יתנוצץ? בזה שאנשים יש להם את ההתנדבות הזאת. מה פתאום, הרי 2000 שנה אנשים היו שחמו... הצעת השם התאגו. בדיוק. הצעת השם שמעוררת אותנו. אנשים 2000 שנה ישבו רדומים. פתאום יש להם חשק, מה שלמדנו כאן. עכשיו תראו מה הוא מביא כאן על זה, הבאתי קצת להרחיב על הדבר. זה רב גדול אחד עוררני מרשי. רש"י לומד תהילים, תחילת פרק עין. נראה לי שזה סוף פרק סמך ת', אבל תכף נראה. שכתב על הפסוקים האלה ככה: כי אלוהים יושיע ציון, ויבנה ערי יהודה, וישבו שם וירשוה, וזרע עבדיו ינחלוה, ואוהבי שמו ישכנו בה.
למנצח דוד להזכיר. הנה, אתם רואים, קודם למטה, תהילים פרק סמכתת סוף, ותחילת פרק עין. זה לשון רשי שם, רשי אומר ככה, לדוד להזכיר, לשון תפילה הוא. ובמדרש תהילים ראיתי, משל למלך שכעס על צונו וסתר את הדיר, והוציא את הצון ואת הרועה, אחר זמן החזיר את הצון, בנה את הדיר ולא הזכיר את הרועה. אמר הרועה, הרי הצון מוחזר והדיר בנוי ואני איני נזכר. כך למעלה מן העניין אמר כי אלוהים יושיע ציון, יבנה ערי יהודה, אוהבי שמו ישכנו בה, אז הדיר בנוי והצון כנוס והרועה לא נזכר. לכך נאמר לדוד להזכיר. היינו, שדוד יתפלל שגם הוא יחזור לישראל למקומו. אז מה כתוב כאן ברש"י? שתחילה יחזרו ישראל לארץ ישראל ויבנו אותה עוד טרם ביאת בן דוד, עד שדוד יבקש מהמלך השם יתברך, אחר שישראל כבר חזרו, אני גם רוצה לחזור, משיח בן דוד. והוא ראיה נפלאה לדברי רבנו הרמב"ם. אני הבאתי לכם על זה, בואו תראו. למה הוא מדבר, דרך תחיית המתים או לא. משהו מיוחד לו? על משיח בן דוד. שכשעם ישראל יחזור, אז דוד יגיד לקדוש ברוך הוא, הדיר בנוי, הצון נמצא, אז איפה הרועה? אז הרועה גם צריך לבוא. תראו, זה ספר, זה ספר לנתיבות ישראל. הספר הזה זה ספר של הרב צבי יהודה, הכהן קוק, הבן של הרב קוק. הוא כותב ככה, תראו, במאמר שנקרא אמונת איתנו. נודעת אמרתו של אדוני אבי מורי ורבי הרב, על שני הפסוקים האחרונים של פרק סמכתת שבתהילים, שבהם הרב טען שבפסוקים הללו שקראנו עכשיו, בהם מתפרשת כל השתלשלות מדרגותיה ומעלותיה בקודש של ההתחלתה של הגאולה, של יישוב ארצנו וקיבוץ גלויותינו. זה פסוקים שמתארים את התחלת הגאולה. מה הפסוקים אומרים? אלוהים יושיע ציון. תחילה הישועה מתגלית בדרך טבעית של התעוררות הנגלית בשם ציון. מזכיר לנו משהו, ציונות. זה מתחיל באלוהים יושיע ציון. אחר כך, שלב הבא, יבנה ערי יהודה. זה השלב הממשי הראשון של המשך התגלות זה, הוא בניין ערים חדשות. לעומת ירושלים, ציון, אשר תושב לקדמותה, ייבנו ערים חדשות, ערי יהודה. בעיקר בחלק הארץ בשם יהודה. ואז, וישבו שם וירשוע, להמשך הפסוק. מובנו השלם של בניין זה שמתוכו מופיע כל המעשה הגדול של הישיבה והירושה. ישיבה וירושה זה ביטוי של גם התיישבות בארץ וגם ירושה. חזקה. כן, שליטה, כן, שליטה צבאית. כי הם, וישבו שם הם, בלשון נסתר וסתמי. מי ישבו? על מי מדברים? לא מזכירים שם של מישהו. סתמי כזה. נכון, ישבו שם. יבנה הרי יהודה וישבו. מי יתיישב? זה כל מיני, כוונה בא לרמוז, כל מיני יהודים, בעין הבחנת ערכיהם ופירוטה. כלומר, בלי להבחין בערך שלהם. צדיקים, הם רשעים, הם חילונים, הם דתיים. אין הבחנה כזאת. ישבו. כן? התיישבו וירשו שם, בכל מרחבי הארץ וקצוותיה. ולעומת ביאת הכיבוש הראשונה ומצוותיה שבתורה, שבה קדמה הירושה וכיבושה לפני הישיבה וחילוק נחלותיה. הפעם הראשונה שעם ישראל הגיע לארץ היה קודם כל ירושה, ואחר כך ישיבה. קודם כבשו את הארץ, אחר כך חילקו אותה והתיישבו. פה זה הפוך. אז זה אומר, ישבו וירשו. זה אומר שאפילו לא מגיע להם, זה ירושה. נכון. נכון. אבל פה הוא מתכן להגיד, בפעם הראשונה זה היה כיבוש של הארץ ואחר כך חלוקה. פה הכיבוש הוא על ידי התיישבות. מתיישבים וכובשים עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. אז לעומת הכיבוש הראשונה ומצוותיה, שם הקדמה ירושה וכיבושה לפני הישיבה, יבוא אותה מן ההתיישבות אל הירושה. כי פה כתוב, אתם עושים אליי, אנחנו מדקדק, וישבו שם וירשוע. לא ירשו אותה וישבו בה. אחר כך, שלב הבא. מה זה ירושה אחרי התיישבות? ירושה אחרי התיישבות זה אומר שלא קודם כל נכבוש את כל הארץ ואז נתחיל לחלק.
אלא מתחילים התיישבות, הרי איך התחיל, מה התחיל הציונות? התיישבו בירושלים. הצער שם יצאו חוץ לחומות. אז פשטו לפה, לשם, פתחו עוד, ההתיישבות יצרה יותר. זאת אומרת שאני תופס את המקום ואחרי זה נותנים לי? כן, כאילו משתלט על ידי הישיבה. מתיישב, מתיישב. ככל שמתרבה היישוב, ככה מתרבה הירושה. עד מלחמת ששת הימים, ששם כבר נפרץ. זה אומר שהברכה לא בישר. כן, בדיוק, זה בא כתוצאה של המעשים, כהמשך של המעשים שאנחנו מתיישבים. אז זה שאומרים נקנית בייסורים במשחל? כן, זה גם קשור לזה שזה נקנית בייסורים, כי אתה צריך, לא עדנו לך את זה... קודם כל התיישבות ואחר כך אתה רואה מה שאתה מקבל. בדיוק, אתה צריך לעשות את העבודה. ירושה קודם כל אתה מקבל בדרך כלל. בדיוק, פה אתה צריך לעשות את העבודה, ואז אתה מקבל את המעשה. אחר כך כתוב הפסוק, זרע עבדה ונחלו. בהתחלה, ישבו שם, לא כתוב מי, מה... כללי כזה, זאת אומרת, אנשים, לא מפורט מי האנשים. עכשיו, זרע עבדיו עכשיו, הם אומרים על עבדיו. וקביעות הנחלה, הנחלוה, זה קביעות של נחלה, והתקיימות המוחלט שאין לה הפסק. גם ירושלים נקראת נחלה, מתבררת מתוך כך שהם זרע עבדיו, נוצרי פיקודיו. כבר פה אנחנו מתקרבים לשלבים יותר, כדי לנחול את הארץ, נחלה, שזה ירושה שאין לה הפסק. אנשים צדיקים, שהם מוכנים למסור את הדבר הזה. אני לא יודע אם... אני לא יודע, אני עומד לי על הלשון, אם לא, הפסוק לא מתכוון כאן למתנחלים. זה עבדה ונחלוה. מה? זה ממש... ממש רומד לזה, מה? זרע עבדה ונחלוה. אחר כך שלב הבא, אוהבי שמו. זה כבר עוד יותר מזה. ישכנו בה. זה המעלה המיוחדת להם לבני אברהם אוהבי, זה קוראים בשם השם ודוגלים בו. אוהבי שמו. אז יש סתמי, יש עבדיו, ויש עבד זה פחות מאשר אוהב, אוהבי שמו. שזה ישכנו, זה קשור למשכן, לשכינה, לא רק להתנחלות, כן? הקוראים ודוגלים בו במהלך אמונתו ודרכיו. מי זה אוהבי שמו? מי זה אוהבי שמו? זה כבר מדרגות של רוחניות יותר גדולה של אנשים. באים אחרי זה. מה? כן. כן. שהם, שבארץ יופיע אנשים שהם זה, מזדהים השם הזה, אוהבי שמו, כלומר. שעם ישראל כבר הגיע למדרגות של קרבת השם, של, של לא רק דתיים, זה של... מאהבה. מאהבה. קרובים מאוד לקדוש ברוך הוא, אוהבי שמו. אם הגלה את תופעת השכינה בארץ וחזרתה לציון, במראה האמונה ובתכונה בשם ועשות טוב. אז סוף סוף זה הזכות רק של אוהביה. להתגלות את ה... הכל מכוון לשם. את השכינה? הכל מכוון לשם. ארץ ישראל, זה... האם אנחנו מבינים יותר אפילו נכון, נסתכל כאילו על הדברים בצורה כזאת, אנחנו מציירים לעצמנו כאילו זה אנשים שונים. כן, אבל... בהתחלה חילונים. אחר כך הקיבוצניקים. אחר כך זה... זה לא אנשים שונים. זה מתוך עם ישראל פתאום טק. עובר פאזה. קבוצה שהיא מוכנה למסור את הנפש של הדבר הזה. ואחר כך עובר פאזה לאנשים ש... יכול להיות אותם אנשים שהם שומרי תורה ומצוות ומקפידים על קלה כבחמורה. שלבים. אני מבין כאילו צריך בסיס קודם כל. אפילו לאוהביה שמגלים את השכינה, צריך הבסיס של העם... בדיוק. זה מתחיל. מי אלוהים יושיע ציון, לבני הרי יהודה, הכל מתיישבות. אגבי זה, העם ישראל הולך ומתעלה. כל עם ישראל, אתה מבין? זה לא... קבוצה אחת תזרק ונסתכל על הקיבוצים. האנשים האלה מסרו את הנפש של יישוב הארץ, הקיבוצניקים. ממש מסרו בכל כוחם, ברמח איברים שעשה גידם. מסירות נפש נפלאה מאוד. ועדיין מוסרים, ברוך השם. עוד הם מוסרים. אבל לאט לאט הם מתחילים להתקרב גם. או שהם בעצם מתחילים להתקרב. פעם... מי שהיה מתקרב לקיבוץ חילוני, והיו זורקים אותו לכל הרוחות שם. היום כבר... זה היה איזה סרטון כזה שזרקו איזה חרדי אחד משם, בסדר. אבל אני מכיר המון המון קיבוצים שכבר פותחים את הבית כנסת, כבר בישיבה במצפה רמון שהיינו, היו שולחים כל ערב כיפור, היו שולחים קבוצות, לא אחד ולא שתיים ולא שלוש, לקיבוצים בכל האזור. שרוצים עניין בכיפור. הם רוצים עניין ספרדים, רוצים עניין אשכנזים, שולחים לזה, ואנשים באים בכיפור.
אז ככה זה מתחיל בכיפור, ואז פתאום זה בית כנסת נפתח גם ראש השנה, ואז כל השנה, ואז אני מכיר מקומות שיש בית כנסת בפתוח. כל השנה יש תפילות בשבת, אנשים באים, אנשים מתקרבים. יש שלבים בגאולה. אלוקים ישיע ציון. ציון זה יותר חילוני מישראל? זה הרבה פעמים רומז, המילה הזאת, ציון לעומת ירושלים, אל הצד המעשי יותר, אל הצד החיצוני של הגאולה, של לא ירושלים, שזה מתייחס תמיד למושגי הקודש, אלא ציון, ציונות, חזרה לארץ, כן. כן. אז אומר חזון האמת הזה, הוא שמביע מקודם בפי גאוני ישראל צדיקיו, כי הקיבוץ הוא התחלת את הגאולה. כל זה פסוקים בתהילים. זה מה שהוא מביא לנו כאן, זה מה שרשי אומר. כי אלוהים ישיע ציון, ואז יבנה הרי יהודה, וישו שם וירשוה. זה רב את הנחלו, ואז למנצח דוד להזכיר. זה מה שגורם את דוד להזכיר, את הקדוש ברוך הוא להזכיר, לזכור את דוד, את דוד להזכיר את הקדוש ברוך הוא. הרואה, מה עם הרואה? יש דיר, יש צאן, אבל איפה הרואה? מזכירים כל הזמן משך בן דוד. כן? לא שוכחים אותו, נכון. נכון, והוא גם הוא מזכיר את עצמו, והוא גם לפני הקדוש ברוך הוא רוצה... מתי ראינו שה... הוא מזכיר את עצמו, זה אומר שזה בא אחרי, כל העניין. משר בא אחרי הכיבוש. גם אפילו שהוא יודע שהוא משר בן דוד, הוא עושה ההשתדלות שלו. בדרך כלל רואה, הוא מקבץ את הצאן או משהו כזה, כן? פה רש"י אומר, המדרש אומר את זה, נכון? מלך שכעס על צאנו, סתר את הדיר והוציא את הצאן ואת הרועה. אחר כך, זה מה שמדרש אומר, החזיר את הצאן, בנה את הדיר, ולא הזכיר את הרועה. אמר רועה, זה הכל זה, כך, כי אלוהים ישיע ציון, הרי אדון לכך, אמר דוד להזכיר, זה מדרש בתהילים. נכון? מדרש, כך ממש, תהיה הגאולה. זה פסוקים בתהילים. זה ממש תיאור של התיישבות, זה פסוקים, אז הם קוראים אותם בתהילים כל יום. כל מי שקורא תהילים. זה מה שהוא אומר כאן, כי הקיבוץ הוא התחלת את הגאולה. מאיפה ידעו את זה? הפסוקים האלה גם. ועוד הרבה מקורות. אבל למה? מה? למה זה ככה? למה זה בנו בצורה כזאת? לא, כי בדרך כלל יש מלך שקם, מקבץ כולם, והולך למלחמה, וכובש, וזה. למה זה הופך לסתם אנשים שנכנסים? כאילו לא רוצים שיהיה מנהיג, סוג של רק הקדוש ברוך הוא, כמו יצאת מצרים, הקדוש ברוך הוא בעצמו, ולא מנהיג ולא זה. כן. אז הזכרנו בזה שתי סיבות בעבר. אחד זה תיקון של חטא המרגלים שרצו, הוציאו דיבה לארץ, אז עכשיו אנחנו צריכים מעצמנו לחשוק בארץ ולחשוף בה וככה נזכה. ודבר שני, הוא הזכיר, הבנים הזכיר, שאם דוד המלך היה רוצה להחזיר את עם ישראל לזה, משיח בן דוד, אז היסית רח היה מקטרג וזה. וכדי לסתום את הטפה שלו, הוא אומר, זה רק חילונים פה נכנסים, מה אתה? זה גם המערכת עובדת מאפילה להוראה. כן. זה עובד גם מאפילה להוראה, זה לא ברור מראש כדי, כמו עכשיו אנחנו רואים כל היהודים שבאים, שהם לא במיוחד דתיים וזה, אז אתה לא רואה הדבר, אבל זה כבר... בדיוק, זה מתחיל, וגם כמו שאמרנו, שזה מתחיל לא בבום, אלא זה הולך ומאיר מאפילה להוראה בשלבים. זה מתחיל, שלב על גבי שלב. ולכן הוא אומר, תמיד הוא מביא כאן את זה, הקיבוץ התחלת את הגאולה, ונאמר, קבץ עם נקבציו, ואין השכינה שורה על פחות משני אלפים שתי רבבות מישראל. ואז זה רבי שלמה מקוטנה. בפרט אתה שראינו התשוקה הגדולה, הן באנשים פחותי ערך, הן בבינוניים, הן בישרים בליבותם, קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה. הוא שקובע מאז לחלוצי ישראל וארצו מרצה אבני המכונני הפרה, את ההכרזה הנהדרה לא נזוז מזה, שמחליט גם אתה ידחי ישראל שרידי החרב. חזרו מהשואה, כן? המקיים את פקודת היציאה מטומאת הגלות ועלייה לארץ החיים עם סירות נפשותיהם וגופותיהם ממש, את הוודאיות הגמורה של האחיזה החיונית בכל הארץ הזאת כולה בשלמות זכותה ותקיפות שלטונה ותקומתה. יודעים הם ויודעים אנו כל כי שרידי החרב הם של עם ישראל כולו, ההולך להרגיעו אל מקום מנוחת חיה ונחלתו לעולמים, מתוך שלילת המרגיע והמנוח לכף רגלו בארצות הגויים. שמה... לא יהיה לך מנוח, כמו שכתוב, וזה מה שקרה, נכון? בהתקבץ יחדיו עיוור ופיסח הרב יולדת, ושבו בנים לגבולם וכו'. קיצור, אז אתם רואים שככה הוא מפרש את המושג אלוהים ישיע ציון, אבני הרי יהודה, ממש בתיאור של מהלך הגאולה. תיאור מדהים של מהלך הגאולה. טוב.
נראה לי הטעם, על פי דברי החתם סופר בעצמו, שכתב שתכלית רעתנו הוא הפיזור והגלות. כי אפילו היה נחרב בית המקדש, והיינו נשארים בארץ ישראל, לא היה רע כל כך. כמו שכתב הרמב״ם, בהריגת גדליה בן אחיקם, אנחנו עושים צום מיוחד על זה, למה? היו עוד כמה צדיקים שנהרגו. כי בהריגתו הוא אומר, נכבה גחלת ישראל, ונתפזרו בעבודתנו הרבים בגלויות. חרב הבית. אבל ישראל עוד ישבו. זה היה המכה האחרונה ששברה אותנו והוציא אותנו החוצה. איזה מכה? הריגת גדליה בן אחיקם. זה אומר שהיום אנחנו חיים בארץ, זה לא כל כך רע, אפילו שאנחנו לא נכון. זה אומר שאנחנו מצב הרבה יותר טוב מאי פעם שהיה לעם ישראל מאז החורבן. ששם כבר... אז זה צריך להגיד מי שמורים נגד הממשלה ונגד מדינת ישראל, נגיד. אפשר להגיד לו שזה... כל הספר, התחלה, כן. כל הספר הזה הוא סתירה לדבריו. כן. מההתחלה ועד הסוף, כל המקורות של חז"ל האלה, אין סוף של מקורות. הוא פשוט לא יודע את המקורות, כנראה. והנה כבר הבאתי בשם חז"ל בזוהר במדרש וירושלמי שהגאולה תהיה כמעה כמעה, ראינו את זה לאל זוהר, מדרש, ירושלמי, כל זה כתוב פורש, הגאולה ככה תהיה כמעה כמעה ולא בבת אחת, אבל כן יצטרך להיות קיבוץ ישראל בארץ ישראל קודם הגאולה האמיתית כדי לצאת תחילה מתכלית הרעה שזה הפיזור והגלות לרע אמצעי. מה זה ביניים, רע ביניים, מה זה רע ביניים? אנחנו בארץ, אבל אין חורבן. ולא שיא הרעה. יש מצבים יותר חמורים. אתה אומר שהרב לא גר פה, שלא גר בתקופה הזאת? מה? לא, זה נבואה ממש. ממש, כן. שממש ראה את מה שהולך לקרות. אבל ישראל הם במקומם, ואחר כך כשנהיה מקובצים בארץ ישראל, אז יש תקווה לאחריתנו. כמו שכתב החתם סופר, דהיינו שאחריתם יהיה שלום ביניהם, והוא תקווה ואחרית טובה להם. על ידי השלום שיהיה ביניהם, ישובו בנים לגבולם, ויבנה בית המקדש, צריך שלום בשביל זה, כן? פעם חשבו שהגאולה והקיבוץ גלויות היו ביחד, בית המקדש וקיבוץ גלויות, עכשיו הוא מתאר ואומר, זה לא יהיה ככה? אנשים חשבו שזה יהיה הכל הוקוס פוקוס, טאק, הכל מכה אחת. אבל בלי כמעה כמעה ובלי בית המקדש, כאילו עם בית המקדש, הכל בא בבת אחת? הכל בבת אחת, כאילו ככה ציור היה. שבית המקדש ייבנה, ואז המשיח יבוא ויעלה את כולם בדרך ניסית כאילו. ולא תהיה שנאה ביניהם כי בזמן חורבן בית שני. זה מה שהוא אומר כאן, זה החתם סופר. במה תלוי הביאה של המשיח, בניין בית המקדש, שלום. שלא תהיה שנאה. ראיין שם שעיר בנועם אמירותיו. כבר הזכרנו את פעם שעברה, שברוך השם אנחנו במצב טוב יחסית. אמנם יש עוד שנאה, אבל זה לא דומה בכלל למה שהיה. הזכרנו שהמקום הכי גדול של אהבת ישראל זה הצבא. אנשים עושים את הנפש שם אחד על השני. איך היהודי שלא מכיר אותך, הוא נלחם של עם ישראל. מוכן למות בשביל זה. יש לך אהבת ישראל גדולה מזו? בסדר, אז אנחנו צריכים גם להתקדם לאהבת ישראל בין אישית. שאנשים יאהבו אחד את השני ויפסיקו עם התככים ועם המריבות וזה. נכון. ועם הגן ילדים של הכנסת. זה עוד שמה, אין שם גננת, הגננת הלכה. זה הספרי הגנון. זה כמו גן ילדים בלי גננת. אבל זה יותר פרודה, זה לא סינם ממש. לא חושב שזה משחקי. זה הרבה, זה באמת, יש הרבה קשר וחיבה. אבל זה צריך עוד להתקדם גם בזה, אין ספק. נראה לי להוסיף על דבריו הקדושים. ולבאר איך יגרום הקיבוץ שיהיה נעשה תחילה בארץ ישראל, אף בלי בניין בית המקדש. למעט פיזור הגלויות. אף די אפשר בתחילה לקבץ את כל העם בכלל בארץ ישראל. עד שנזכה שהארץ תתפשט תורה לאסוף עליה את כל בניה. הוא אומר, פיזית אין מספיק מקום. הוא כנראה לא חשב על האפשרות שהבניינים האלה של... זה כן. זה מה שהוא אומר, המדינה צריכה להכין את עצמה כדי לקבל את זה. זה לקבל, צריך לפשוט את האור. אנחנו יודעים שהאור נפשט למעלה גם. כמו שאמרו זה שארץ ישראל, חז"ל אמרו נכון שארץ ישראל דומה לצבי. מה צבי, האור שלו, כשאתה מקלף אותו, הוא מתכווץ, אבל כשהוא חי הוא מתרווח, אותו דבר כאן. על כוכך יישארו עוד ישראל בארצות הגויים עד עת בוא דברו לקבל תורה כל כלל ישראל.
כמו שכתב הרמב"ן על דברי ישעיה שאמר נאום השם אלוקים מקבץ נדחי ישראל, עוד הקבץ עליו לנקבציו. מה הכוונה הקבץ עליו לנקבציו? פירוש שמתחילה יקבץ רבים מנדחי ישראל, לא כולם, ואחר מלחמות גוג אמר עוד הקבץ עליו לנקבציו, כלומר התקבצו שנית על הנקבצים שכבר נקבצו. אז מי שלא התקבץ בשלב הראשון הוא צריך לעבור את מלחמת גוג. אבל יכול לי להגיד גם שאפילו מי שבא עוד לא כולם התקבצו בו, ואפשר להיות שהוא יתקבץ בשלב השני. זה רק מי שבחוץ. מי שכבר הגיע הגיע, ויש אנשים שצריכים עוד איזה ביתך דחיפה וביתה, אבל אתה יודע, אם לא כל האנטישמיות זה לא גוג ומגוג, לא יודע. כן, מה אתה אומר? במשפט של הרפטרפן, כשהוא כותב שזה בלתי אפשרי שכולם נגיע לארץ, מצורה טבעית, כנראה זה גם היה אחד מהתפיסות אולי, שיש מיליון ומיון. תשמעו, עם ישראל היה הרי לפני השואה, לא יודע מה, 20 מיליון. לאוך חשוב ש-20 מיליון אין מקום בארץ 20 מיליון, היום אנחנו יודעים שיש מקום. כן, אנשים הפסיקו לגור אחד על השלישי בגבעת שמואל, ואתה הולך ימין לשמאל, אתה... מכפילים את האזרחים בגבעת שמואל. אתה יודע כמה שטחים יש עוד, אם היה פה עוד 7 מיליון, כל השומרון היה מיושב, כל הזה, לא... השאלה שלי, הם היו חייבים לחשוב שזה יהיה סוג של נס, הכל בא בצורה ניסיקית. איך אפשר לדמיין שכמה מיליון אנשים יגיעו בשטח? לא מבחינת מיקום, אלא גם מבחינת אמביציה לעשות את זה. זה גם אומר שהיא הפסקה בין הקיבוץ גלויות ולקיבוץ גלויות השנייה בין גוג ומגוג. ככה רואים פה. זה אומר שהיא הפסקה מלחמת גוג, הפסקה אף אחד לא יכול לעבור, ואחרי זה... אולי הקורונה אתה אומר זה מלחמת גוג, שסגרו את ה... הלוואי שזה רק זה. הלוואי. הלוואי שעבר. נכון. גם בשתקים על זה, גם בשוואה, אפשר להסתכל. מעניין. כי זה הפסוק הזה, עוד הקבץ עליו לנקבציו. משהו שיהיה קיבוץ אחרי הקיבוץ. נראה לי שבזה שיעשה קיבוץ ישראל בתוככי ירושלים וארץ ישראל, יהיה נעשה לידי זה מרכז כללי לישראל בכלל. מדינה של מרכז כלל. עד שאפילו אלו שישארו בגולה, יהיה עיניהם וליבם שם. האנשים שחיים שם, הם יודעים שהם שם, כי זה... כמו שאלה, נכון, אמרו לי שיש אנשים מצרפת ובכל מיני מקומות שפתאום בקורונה אחרי הכל נוצרו לעלות, למה? כי תמיד ידעו שהם יכולים לעלות, פתאום סגרו להם את השער, אמרו, היי, מה זה, זה שלי פה, מה? אנשים רוצים לעזור. הוא ירגיש את זה בעצמו. כן. אז כי הלב באמת נמצא. כי עיניהם וליבם, כי גם היהודים שחיים בחוץ לארץ, בסופו של דבר הם יודעים שעם ישראל חי בארץ ישראל עכשיו. והם בקצוות. עד שזה יהיה מאחד ומאגד את אותם יחד אף בגולה, ולא יהיה פיזורם נחשב לפיזור כלל. את פיזור זה כשהכל מפוזר. יש לך מרכז וחתיכות קטנות בזה, זה לא נקרא מפוזר, זה חתיכות ששייכות גם למרכז הזה. כי כולנו אגודים ומאוחדים יחד למרכז שבארץ ישראל. זה מה שיהיה. ומה שאין כן אתה שעשה פזורה ישראל כשה עובד בין העמים, ואין לאף אחד שותפות עם חברו ישראל. המציאות היה בגלות, כל אחד, הצרות שהיו בפולין במרוקו לא ידעו אותם, הצרות שהיו במרוקו לא ידעו אותם במקומות אחרים. והם הכאברים המדולדלים בכל מקומות מושבותיהם מבלי איגוד וייחוד עם הפרט, כל שכן עם הכלל. אבל כן, זה נקרא פיזור. מה ההגדרה של פיזור? זה כשאין מרכז חי, היום יהודי בקצה העולם יהיה לו איזה צרה, מדינת ישראל תושיע אותו. זה אומר שיש לנו איזה לב ש... זה כמו שהלב, הגוף הוא לא מפוזר. אז אולי גם הוא לא... ויש לך לב וידיים וזה, כן, אבל הלב הוא מאחד את הכל. אבל כשאין לב, וכל אחד הוא עבר מדולדל, זה נקרא פיזור. אולי הוא גם לא נמצא בגלות עכשיו. מה? אם יש מן פיזור עכשיו, הוא נמצא בדרום אמריקה. אז, היום, טוב. היום. במידה מסוימת, אומר, אפשר להסתכל על זה, אנחנו פחות מפוזרים. נכון. כי יש לנו לב, יש לנו... מרכז מאחד את כולם. זה כמו יהודי נוסע, יהודי שגר בארץ ישראל נוסע לחופשה, לא יודע מה, לחוץ לארץ. הוא בגלות? הרב ממליץ? מה, לא. נגיד, ככה זה. אז מה, הוא תושב הארץ. אותו דבר, היום
במידה מסוימת, תחמוד, ככה נכון להסתכל על זה. רוב האנשים הם לא תושבי הארץ מבחינה חוקית, אבל מכוח חוק השבות, הם יודעים שיש להם מדינה אחת בעולם שתילחם בשבילה. אז הם שייכים לפה, גם אם הם לא... על כן הוא פיזור באמת ובתכלית הרע. הצרפתים אומרים לנו את זה. שמה? עם כל מה שקרה בצרפת, אומרים לנו, אתם יש לכם זכות, יש לכם במדינה איפה לברוח, ולנו אין איפה לברוח. כן. מה, בקורונה כאילו? לא, לא, מערבים. מערבים מהמצב שמה של... מצב עם הערבים, כן. שהתקלקל. כן. כן, כן, הם שם באו אליהם לתוך הבית. כן. טוב. על כן הוא פיזור באמת ובתכלית הרע, הכוונה הייתה כולנו ממש כפקר כדגי הים, כמו שראינו בשנים הקשות האחרונות, שכל פחות וגרוע כפר ידו בנו. מה שהיה בתקופה של השואה, כל טיפש רצה לכסח את היהודים, כסח אותם. ועשה עמנו מה שליבו חפץ מהשפלות ומהשפלות ורציחות, מבלי גבול ומבלי שום קבלת אחריות על מעשיו שעשה עמנו. מה שהיה בכל המדינות, כל אחד עשה מה שהוא רוצה. כי אין לי לבן בליעל הזה למי לתת דין וחשבון על מעשיו שהוא עושה עמנו. היום, אם מישהו עושה משהו ליהודי, הוא יודע שהמוסד יכול להעלים אותו ביומיים על פני האדמה. נכון? מה שאין כן, אם נייסד בעזר השם מרכז קלי בארץ ישראל, ותתרומם קרננו בכבוד נגד כל עמי הארץ, ונחשב, נחשב, אתם יודעים שאחרי שקמה המדינה, אז התחילו לנקום את השואה. היו קבוצות מהמוסד שהם ניסו לשים את היד על הנאצים, על העוזרים שלהם, והם עשו... עוזרים שנה. כן, עשו שנה כאלה. חלק הם תפסו, חלק הם פשוט העלימו אותם. רצחו אותם בזה, נעלמו. מלא, לא מעט ככה, זה כאילו... כי כשהמדינה קמה היה כזה, היה כוח לנסות לשלם קצת זה. כשאחרי השואה במעלה... תקופה של שנים אחרי השואה, היו כאלה שנקראו הנוקמים. הנוקמים. הם עברו על כל מי שהם ידעו שהיה לו יד, וזה בשואה ובדברים האלה, בהתעלות ביהודים, כסחו אותם. שמעתי על חומד בקנדה, שם היו הנאצים גם, תפסו אותם שם. היה איזה אוקראיני אחד, פושע, לא זוכר את השם שלו, רשע גדול מרושע, שמצח מלא יהודים. ואני לא זוכר איפה, אבל פעם קראתי סיפור, את הסיפור, איך טיפלו בו. בנבלה הזה, מישהו כאילו התחזה ונהיה חבר שלו וברמה כאילו שהוא, נגיד, צריך לצאת לשירותים, אני אתן את הנשק שלו ליהודי הזה כאילו עד שהוא הוביל אותו לאיזשהו מקום, איזו דירה ושם הסתתרו כמה זה ושם הם סגרו את העניין איתו עם המקר וזה היו קיצור מקום את האדם על הזה אז שם ישראל, תבין, אם היינו בגלות למי היה את העוז ואת ה... לזה לעשות דברים כאלה? ברוך השם שקצת, קצת היינו צריכים להשיב מולם בראשם פי מאה לפחות משהו מהכבוד שלנו טיפה אנשים פושעים רצחו אלפי יהודים בידיים אז תתרומם קרננו בכבוד נגד כל עמי הארץ לחשב לאומה יקרה וחשובה בכלל אתה לא מתאר איזה משהו לפני המקום המדינה כדאית במדרש על הפסוק קבעו להשם משפחות הימים ולשם כבוד ועוז כשתהיו מביאים אותן לא תביאו לדר ביזיון אלה בכבוד ועוז אז אף הפרט שישאר בגולה הוא לא יהיה הפקר בלי אחריות אז הרבות כי כל הרוצה לעשות איזה דבר חמאס בנו ידע שיהיה מי שיבקש ממנו דין וחשבון על מעשיו תראו מה זה איך הוא כותב את זה בשואה מי דיבר על זה בכלל מי חלם על זה אנשים דרכו על היהודים כמו כלום כמו נמלים דרכו ויקבל אחריות על פעולותיו, על כן יהיה בשבע, על תעשה, אנשים קצת יהיה... היום יש אנשים פחד. אני אומר, אני לא מתעסק עם היהודים, כי המוסד יחדוף אחריו. אנשים יודעים שהמוסד ידו ארוכה, והנה הם תופסים באיפה שהם רוצים, את מי שהם רוצים, עם כל מיני תעלולים. ולא יעשה... אני יודע שזה טוב מבחינה נפשית, אבל למה הוא מתאר את זה כטוב מבחינת הדת? אני מרגיש את זה כאנוש... כן, הוא מתאר את זה כחלק משלבי ההתאחדות בגאולה. וכמה? זה משהו דתי? לא, הוא לא מתאר כאן בעצם מציאות שבה עם ישראל חוזר להיות גוף חי. גוף חי, להבדיל מגוף מת, אתה יכול לחתוך חתיכה, אין קשר בין לחתיכה. גוף חי, כל נגיעה בקצה, כל הגוף מרגיש.
זה תיאור, מה שהוא מתאר כאן זה תיאור של עם ישראל שחוזר להיות חי. אז אתה רואה כשחטפו את הנערים, מזוכים בגוש הציון, כל המדינה, פעם היו חוטפים יהודים על ימין ועשו, מי היה יודע בכלל? מי שמע ומי היה לו מה לעשות? פה אחד נהדר, חייל אחד נהדר, כל האומה, כל האומה, אפילו בארצות הגולה, כולם משתגעים. זה מראה סימפטום לאחדות, לחיות, שהיא הולכת ונהיית יותר חזקה, אז כל נגיעה הכי קטנה בציפורן, כל הגוף מסקופץ. לא, להציל אני מבין, אבל נקמה, ללכת עד דרום אמריקה, מאיפה זה? זה סימפטום של הכבוד ושל האחריות. זה גם זכות לעשות. מה המקור? לקבל הזדמנות לעשות מקום. בסדר, יש לך אפשרות לעשות את זה. מה המקור? שזה מצווה. אולי זה הטוב, אבל מצווה. זה כמו אתה גר בעיר איפה שיש מאפיונר, אתה לא יכול לדבר, ופתאום נותנים לך לנקם, לנקם ונותנים לך כל מה שצריך לנקם. זה צריך. כתוב בתהילים, אשרי שיוחז וניפץ יתום עלייך אל הסלע. כן, ישיב זה אשר גמלת לנו, נכון, כתוב בתהילים. אין נקמות השם, אתה יכול נוקם את זה, ועם ישראל יש לו כבוד לאומי. הוא נוקם את הנקמה, זה חלק מה... זה חלק מהחיות של האומה. שזה כמו להבדיל, כן? שזה יתוש שיוקץ לך ביד, תותן לו מכה. היד השנייה תתן לו מכה, אבל... כי הגוף הוא חי. זה חלק מהחיות של האומה. ברוך השם שכבר ראינו את הדבר הזה, תראו, הוא כותב את זה בחושך, בשיא החושך. לכל הרוצות להיקבל אחריות ובדם, כי על כן היום בשביל זה יש איום קצת, היום... ולא יעשה דבר שאינו הגון עמנו, נמצא שעל ידי הקיבוץ שנעשה בארץ, נעשה מתכלית הרף בגולה. זה שבארץ התקבצו, אז גם בגולה אנחנו פחות. אנחנו לא בתכלית הרף, אפילו בגולה, לא רק בארץ. וזה האמת וברור. וגם יגרום קיבוץ לבבות כל ישראל אף בגולה, ויש שלום בינינו. ונשיג האחרית והתקווה הטובה לבוא על ידה לגאולה שלמה. אמרה בימינו, כי זה יוצר אחדות מסוימת, ואז, כמו שהחתם סופר אמר, האחדות והשלום הם דוחפים חזרה אל המדרגות הבאות. הכל תלוי מהשלום. כן, כך הוא אומר כאן. שזה לא עוד נקודה, זה... אפילו הברכה, הפרנסה, הכל, ברכת כהנים, הכל בשלום, בשלום, בשלום. כי השלום זה בא לומר שבאמת הדבר חי. כמו גוף חי, יש בו שלום. יש בו מלחמה בין הרבה מאוד כוחות, אבל בסופו של דבר זה מתארגן במערכה אורגנית אחת, אז הוא חי. כשאדם חי, יש ברכה, יש פרנסה, יש שפע, יש הכל. זה דבר באומה. כשהגוף חי ויש שלום, אז יש גם כוחות סותרים, זה לא סותר את השלום. הם מנותבים למטרה אחת. ברוך ה' לעולם ומחזק ברוך הוא. כבוד לאומי זה כיבוש השם.